בעוד שבועיים ייפתח פסטיבל הקולנוע הבינלאומי השמיני חיפה 1992. אדי קינג, סרטו הראשון של הבמאי הצעיר גידי דר, יפתח את הפסטיבל. אדי קינג הוא ניסיון ליצור פיקציה בישראל, במקום שבו למציאות היומיום התובנית יש שליטה מוחלטת על החיים. זה סיפורו של אדי קינג, שחקן מובטל שאביו גוסס. אדי מנסה לברוח מהמציאות ולהיות משהו אחר. אדי בורח מפרשת פשע מוזרה. זוג נוכלים קטנים מנסה לסחוט טייקון טלוויזיה אמריקני המבקש להשתלט על הערוץ השני, הערוץ שלנו. בתפקידים הראשיים איתן בלום, שולי רנד ואונית אלקבץ. צילם אריאל סמל וערך דני יצחקי. למה את לא מרימה את הטלפון? בטח מדברת לעצמך בצרפתית עכשיו, מה? יוליה, אל תאמיני לאף אחד. להרים יד, בטח מסתובב מתחת לבית. להבין שקלטתי אותו, יכנס לפחד ויכול לעשות שטויות, אל תפתחי לו את הדלת בשום פנים ואופן. כן, ויש לך דש אדי. אני אוהב אותך. אני אוהב אותך. איתן. אני יודע שאת בבית, הרים את הטלפון. תודה רבה. אפשר לדבר. יוליה, מדבר אדי. זה סופי. אני אוהב אותך. אדי? אדי, איפה אתה? אני מתחת לבית שלך, אדי, אתה חייב לעלה מיד. מיד. יעקוש ושושן רוצים להרוג אותם. מה? מה? מי זה שושן? בלי שאלות, בלי שאלות! בלי שאלות! אני הולכת להילטון, אתה תברח מיד. מיד!